תתחילי. קשרים תשמעי מה? מי ימלא גבורות ישראל אותה? מי ימנה? אותה מי? מי ימלא גבורות ישראל אותה מי ימנה? מי ימלא גבורות ישראל אותה? מי ימלא גבורות ישראל אותה? מי ימנה? אני ממשיכה, אני אין לי מושג את המילים. אני עשיתי טוב אבל. חג שמח! זה היה מדהים. בימים ההם בזמן הזה